מנטז, רפרומאסטר. מה, אתה מדען? זה החייזרים, זה חייב להיות חייזרים. חייזרים? חייזרים היו בחורים משהו יותר טוב מחתיכה של מתכת על גלגלים. הרבה יותר טוב. ולמה שחייזרים ישימו את הסובארו על עמוד? הם לא שמו אותה על עמוד, אוקיי? הם ניסו לחטוף אותה עם קרן גרירה, והיה להם כבד מדי, נפל באמצע. ושוב פעם, אני אף פעם לא הבנתי למה שהם ירצו לחטוף מכונית אם כבר הייתה להם את החללית מההתחלה. תראה, הם כנראה חשבו שמכוניות זה המין השולט בכדור הארץ, רצו לחטוף אחת, לעשות עליה ניסויים. אתה שומע מה אתה אומר? חייזרים אינטליגנטים שיכולים לבנות חללית ולהגיע לכדור הארץ בלי שאף אחד ישים לב, אבל הם לא מבחינים בין מכונית לבן אדם? אולי הם היו שיכורים? מישהו היה שיכור. וחוץ מזה, זה בכלל לא קרה. אני הייתי שם. הנה, זה אני. תגיד, יש מצב שבמקום את המכונית החייזרים הם בעצם חטפו אותך, ואחר כך הם מחקו לך את הזיכרון והכניסו לך זיכרונות מזויפים במקום. תגיד, התעוררת הבוקר ולא זכרת מה קרה בלילה? אני כל בוקר מתעורר ולא זוכר מה בלילה. אתה רואה? תגיד, יכול להיות שהשעון שלך מראה שעה אחת אחורה? חייב להיות הסבר, אין שום הסבר אחר. לי יש הסבר. תקשיב, זה פשוט קונספירציה של סדרן הרכב והמזכירים שלו. הם רוצים שננהג יותר בזהירות. אתה אמור לנהוג יותר בזהירות? זה מה שהם רוצים שתחשוב. זה בדיוק כמו שהיה עם צבי סביר. כן, גם אותו החייזרים חטפו. מה פתאום? הוא נפל לבור. אני הייתי שם. נפל? תגיד לי, מה, אתה חי בסרט? סרט. רגע, מה השעה? כבר 9? יו, אני חייב לרוץ, אני מקרין את הסרט בחדר אוכל. וואי, אחי, אני רואה, כואב לי הראש, אני רואה דברים. משהו קורה, אחי. כן, יש עוד קטע אחד. שלום לכולם, ותודה שבאתם. לפני שנתחיל אני רוצה לברך את ציפי, ששברה אתמול את השיא של 52 ליטר. תודה, לא הייתי יכולה לעשות את זה בלי התמיכה של כולכם, תודה רבה, באמת תודה רבה. אני רוצה להגיד תודה לג'יי, שתמך בי ברגעים הקשים. תודה לתומר, שאף פעם לא הפסיק להאמין בי. אני רוצה להודות לרם, רם היה מאחוריי לאורך כל הדרך, גם כשאני כבר התייאשתי. אני רוצה להגיד תודה למאמן האישי שלי, יהודה. יהודה, אתה האחד והיחיד, יהודה. אני רוצה להודות להרדוף, לא הייתי יכולה לעשות את זה בלעדיך, הרדוף שלי. אני רוצה להודות למוסדניק שעשה לי חליבת בוקר. תודה ציפי. כמו כן רציתי להגיד מזל טוב ליהודית. תודה רבה, תודה. פשוט הרדיאטור בבית ילדים היה מקולקל, אז הבאתי אותם איתי. אין שום בעיה, הן ממש חמודות. כמו שאתם זוכרים, סיימנו את השנה הקודמת עם עודף בתקציב, ובישיבה האחרונה הוחלט לקנות טרקטור לאחד הענפים החקלאיים. המטרה של הישיבה היום היא להחליט מי יקבל את הטרקטור. טוב, חבורת כלומניקים. נראה לי שברור לכולנו מי צריך לקבל את הטרקטור. חשפניה? מה? מה? קיבוצניקים האלה, הם רק רוצים שאני אשמין כל היום. אתם לא מצפים שאני אלך ברגל ממקום למקום. אבל אתה לא הולך לשום מקום, כאילו, דה? סליחה? גם את לא.
מה אתה מדבר? השירותים שלך והחדר אוכל זה אותו מקום. אל תהיה חזיר. אני חזיר? אתה חזיר. חזיר? אני חזיר? תגיד, על מה אתה מדבר? אני שפן. טוב, תקשיבו, כאילו, זה ברור שאנחנו צריכות לקבל את הטרקטור, כאילו, המרחק ששמו את הכברת מהשדה הוא פשוט לא הגיוני. טוב, מי אמר שהחיים דבש, בובה? חבר'ה, לא צריך לריב. בואו נכבד אחד את השני. אין שום סיבה שלא נוכל להגיע להסכמה. מישהו כאן לא דיבר? זית, מה איתך? אתה מאוד שקט. אני מחליב את תבוס. הוא במפעל עושה שעות נוספות, וואלה, סוחטים אותו שם. שלום עליכום, שלום. מאיפה באת בכלל? אני מפה, מהבוסתן, מריחניה. תגיד, זית, איפה אבוקדו? למה אתה כאן? למה אני כאן? למה אני פה? למה אתם פה? לא. אני, הסבא, רבא שלי גדל בו, בבוסתן, في الريحانية. לא, הוא התכוון שאבוקדו יש יותר. استنى شوية. בעוד 20 שנה אנחנו נהיה הרוב. תגיד לי, יא זית, מה הבעיה שלך? כאילו, יש לכם 22 מטעים מסביב, למה דווקא פה? זית, אל תהיה כזה זית, תהיה קצת גמיש. אתה קורא לי קשה? אתה קורא קשה? למה? זה בגלל שיש לי גזע. איזה גזענות, זאת גזענות, זה מה שזה. שאתם מעירים את התינוקות. בואנה, דפוקים כל הזיתים האלה. חבר'ה, כולנו שווים. כבשה, מה איתך? מה דעתך? מה דעתך, כבשה? על מה? על הטרקטור? מחר אני אצל הדוקטור. כבשה, תוציא את הצמר מהאוזניים, את לא שומעת כלום. מה? היא שאלה מה דעתך. טוב, תודה. טוב, בסדר, לא חשוב. תרנגולת, יש לך משהו להגיד? יונה, כן, את שואלת מה דעתי? אני רציתי לדעת האם יש בטרקטור חגורות בטיחות, מה לגבי כריות אוויר, מי לימד את הנהג לעשות רוורס עם עגלה, ומה לגבי סל, לי יש סל קל או... זה לא כזה טוב לשים את כל הביצים בסל אחד. פרה, את רוצה להוסיף משהו? כן, אני רוצה להגיד תודה לאהוד שהכיר אותי עוד לפני שהייתי מי שאני היום. אני רוצה להגיד תודה לנדב שהיית כזה עדין ונדיב, לינאי שהאיר את הפוטנציאל שלי ושל הרפת. אני רוצה להודות לאינה, טוב שיש בנות בחליבה מדי פעם. אני רוצה להודות לכל קהל המעריצים שלי. אני אוהבת אתכם, תודה. תודה חברים שבאתם, כל הדברים שאמרתם היו חשובים וטובים. הכל ילקח בחשבון. זית, אולי אתה יכול לשיר לי איזה ענף? תודה. טוב, אז תגיד, אתה בא לסרט ההוא? רגע, אבל מה עם ה... עזוב, לא... טוב, לא משנה. מה? איפה כולם? שמתי פה כמה מלחיות, זה ממש לא בסדר. ממש לא בסדר. אני מבקשת לקום רגע, בבקשה, כן. נוח על המלחייה, ואת בבקשה. ממש לא בסדר. צריך להביא את זה לשיחת קיבוץ, זלמן, תרשום לך. מה הולך פה? חבר'ה, לא רק כלום. למה את הזזת לי את המלחייה? כי רקדתי עם בעלך?
בדיסקו של פורים? ככה זה יפה? לא, ממש לא בסדר. אני מבקשת עכשיו, אם אתם רוצים לראות סרט, כולם חוזרים אחריי. לא מזיזים את המלחייה של חדווה. אני רוצה לשמוע. חדווה, כן. תשבי בבקשה, אנחנו רוצים להתחיל את הסרט. אבל אתם עוד תשמעו על הסיפור הזה, זה לא נגמר. תודה רבה שבאתן, אנחנו מאחלות לכם בהצלחה. להתראות, תודה חמודים, להתראות, ביי, תהנו, בברכה. קלטת כמה ילדים? כמה ילדים? מה זה? מה זה? ראית איך הם באים לוועדת קבלה יחפים עם כל הדברים של הבריכה איתם? מה הם חושבים? הם באו לקיבוץ? מה זה פה? לינה כפרית. איפה הם היו כשהיינו קהילה קטנה, אינטימית? מה זה, תגידי לי, יעשו 4 ילדים, חושבים אנחנו נממן אותם? עכשיו בזה הם אמרו שהם מוכנים לשלם את כל הכסף על התשתיות, נכון? כן, מוכנים לשלם הכל בלי הקומבינות של הבני קיבוץ, בלי 50% הנחה בגין הורים. 91%. אלוהים ישמור, אדוני. אבל אם אנחנו כן מקבלים אותם, אז יש לנו לחלק לצעירים, להכפיל במבוגרים, 38%. התקבלו. ואת בתוך הג'יפ שלך, את שומעת סטריאו, ומונו בחוץ, בשחור ולבן. ואת בתוך הג'יפ שלך, את לא פותחת רדיו, את רואה תודה רבה שבאתם, נעדכן אתכם בהמשך. Don Colas, we call you. איזה חבורה של עירונים מפונקים. קח אותם לרפת, לא יזהו פרה. חליבות. אפילו רישיון לטרקטור אין לחבר'ה האלה. עוד פעם אני צריך לנהוג על הגמל המשוגע כל חג. איפה הם היו שעשינו את כל הגיוסי כותנה, 5 בבוקר, עיסובים? כן, אבל שמעתי שיש שם הרבה כסף. אולי זה יכול לעזור קצת לחסות פה חובות עבר של הטייפון. אתה יודע מה, כנראה שאין בירה, נכנסו לנו משהו. כן, אבל אני יודע, יש להם גם הרבה דרדסים למלא לנו את מערכת החינוך, נשמע קצת צחוקים של ילדים. טוב, אין ברירה, חייבים לקבל אותם. רגע, אבל שמעתי שיש שם כאלה שלא אוהבים לחסן את הילדים, זה קצת מסוכן. חיסונים זאת בעיה, אבל אתה יודע מה, נתגבר. קיבלנו. מה ביובל הגיע לביקור, היה חומק בשביל, ועם הוריו יושב בחדר, מסמיק מעט נבוך ולא... תודה רבה, ספסיבה, תודה. אצלי הכל בסדר, אומר שלא צריך אבל... החבר'ה האלה הלכו לעיר, ועכשיו הם חוזרים לפה עם זנב בין הרגליים. איפה הם היו כשלמדנו עברית קשה שפה באולפן של הקיבוץ? ואיפה הם היו כשעבדנו בפוליגל צלוטייפים? Для чего они нам нужны? Не будем их принимать. Не надо. Не надо. רגע, אבל ההורים שלהם הם רוב פה, לא? כן. נו, אז מה הדיון בכלל? יאללה, בוא נקבל אותם. צ'ורט, возьми. ביי, אוקיי, אנחנו ניידע אתכם. ביי. חצוף.
חצופים, רק הגיעו לארץ וכבר רוצים להתקבל לחברות. איפה הם היו שהכריחו אותנו לשתות את הבורשט הזה שלהם? ובחץ איפה הם היו כשרצינו לשמוע מוזיקה מזרחית ולא אפשרו לנו? אבל הם כולם מהנדסים, לא? באמת, מהנדסים. צריך בפוליגל. אין ברירה. נקבל לחברות. טוב חבר'ה, טוב שבאתם, ונתראה בהמשך. להתראות. Misschien zijn ze nog datiëm, ook niet erg. אבל אנחנו בישראל צריכים לדבר עברית. למה למדנו באולפן? כיתה ג' מה יש סמרס? אני עשיתי ג' ברפת, הכי טוב. נו, מה אנחנו? בכל זאת, הם קצת שוורצלח כאלו. תקשיבי, יש פה שוורצלח, יש אפילו שיקשה פה בקיבוץ, אז מה הבעיה? הכל נעשה יחד בסוף. תודה רבה, אנחנו נודיע לכם כבר, צריכים לדון. הם כל כך תמימים, האירופים הבלונדינים האלה, חושבים שהקיבוץ זה מחנה קיץ. הם לא יודעים שפה יש תמיד מלחמות, מה הם יעשו? מה אכפת לך? גם ככה, אחרי קיץ אחד, הם יברחו בגלל החום והיתושים. אבל הם כל כך נחמדות, בואי נקבל אותם. אז נקבל אותם, טוב? תודה רבה שבאתם לגבת השופט.